אחראי פה על הבשר, על הביצים פה. יישר כוח לכולם, תודה רבה. בריאות בעזרת השם, שנה הבאה. כולנו נזכה בביאת גואל מושיע. כולנו ביחד עם ניו יורק. כך נראו הבוקר הכבישים המובילים לחניון מלחה בירושלים. יש לנו פה בכל החוגים, סאפמר, קנויים, ציונים, סברדים, אשכנזים, כולם יש פה. אשרינו מה טוב חלקנו במצבים כאלה, שיש לנו אנושים כאלה שמחלקים אוכל בלי להסתכל על הכיפה, בלי להסתכל על הציציס, על כלום. 11,000 משפחות חרדיות קיבלו היום מצרכים חינם לחג בשווי 15 מיליון שקלים מתרומות מחול. במסגרת חלוקת קמחא דפסחא השנתית של ארגון עונג שבת ויום טוב של הרב אפרים שטרן. 4 קילו בשר, קרטון תפוזים, קרטון תפוח עץ, שק תפוח אדמה, 5 קרטוני ביצים, שזה מאוד יקר היום, שק בצל, שק בזר, 9 מיץ ענבים, כמעט כל הוצאות החג. חברים, לא לצאת ברכבים עד אחרי יציאה מהשטח. מעל השמה לראות הסדרנים במשרד הבריאות. כדי למנוע התקהלות אסורה, השנה הייתה חלוקה שונה. עשו כמו הדרייבין. עשו את החנייה שם, שיכנסו כמה, 4 נתיבים של רכבים. כל נתיב שיוצאים יש מסעית של ביצים. כל מסעית זה משהו אחר, רכבים עוברים, פותחים להם את הבגש, אף אחד לא יוצא מאוטו. כל אלה שמחלקים עם מסכות משתדלים לשמוע 2 מטר, אם לא אפילו אני עובר להגיד להם. כל אחד שיתמד למשטחים שלו. היום חולקו 60 טונות בשר, 20 טונות מצות, 25,000 בקבוקי מיץ ענבים ומאות טונות פירות וירקות. אבל במוקד החלוקה עמדו הביצים. בחנויות כבר לא תמצאו אותן, אבל כאן קיבלו כל משפחה כמה תבניות בחינם. השנה הביצים כולם יודעים שיש מחסור. עם כל זה, רב אפרים לא מסתכל על שום דבר, עשה מאמצי על בכדי להגיע שלכל משפחה יגיע ביצים שיהיה החג, שלא ירגישו עם כל המגבלות מה שיש בעולם ובארץ. האתגר בחלוקה השנה אינו רק עמידה בהנחיות. בימים אלו מתמודדות המשפחות החרדיות גם עם מצוקה כלכלית חריפה בערב החג. תסתכל על האחדות שבעם ישראל, ופה יש לך ספרדים, אשכנזים, חסידים, תימנים, מזרחיסטים, יש פה מכל שכבות הקשת, ובאמת פשוט אנשים שאין להם אוכל, פשוט באים פה לקחת את האוכל הבסיסי שלהם. לא לכל משפחה יש מכונית כדי לאסוף את המצרכים, אבל גם לזה מצאו פתרון. אני מתנדב בארגון ומחלק, אני לוקח מפה מהאזור ולוקח לאנשים בעיר 5 מנות כל נגלה, ואני חוזר כל שעה, סיבוב, חוזר, הולך, מוריד, ואנשים מחכים לי שם, מברכים אותי על שהבאתי להם. שמור על הבריאותכם, שמור על מחד 2 מטר. החלוקה היום היא בשורה לאלפי משפחות המתמודדות עם קשיים כלכליים שלא היו עד היום. כעת נותר לקוות שיהיה גם חג שמח.